שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק חדש של פירורי לחם. היום אנחנו בפרק של תוכנה שיכול להיות שראיתם אותה בסרטונים הקודמים בצילום מסך, שהיא פופקורן טיים. מי שלא מכיר או מי שכן מכיר ואין לו את זה במחשב, כמו שאני תמיד עושה, אני אשלח את הקישור של פופקורן טיים בדסקריפשן. כמו שאתם רואים, אני גם מדבר ממש חלש כדי לא להעיר. כן, זה בעצם התוכנה. כדי להגדיל אותה, יש לה כפתורים בצד, כמו שאתם רואים, רק כמו של האפל. אין לה את הציור של ה-X, יש לה רק את הצבעים. לדעתי אפשר להבין את זה. יש כאן את כל הסרטים בחינם שיצאו, הישנים ועד החדשים. אם אנחנו רוצים סרט אנימציה או סרט מדובב או סרט עם תרגום, אנחנו הולכים לשתי קווים שבצד ומחפשים אנימיישן. לוחצים על אנימיישן וזה בעצם האנימציה. יש לנו כאן את כל הסרטים אנימציה החדשים ועד הישנים שיצאו עד עכשיו. אני חושב שלדעתי לפני כמה ימים ראיתי את הסרט רולים, שזה סרט ממש מגניב לדעתי. גם ראיתי חסידודס. יש כאן את כל הסרטים הכי חדשים והמצליחים ביותר. כן, זה האנימציה. בחיפוש, יש למעלה בצד ימין יש כפתור שקוראים לו חיפוש. עליו אנחנו לוחצים ואפשר לכתוב איזה סרט שאתם מכירים. אם אתם נכנסתם לכאן ואתם לא מצאתם סרט שאתם מכירים והוא לא כאן ברשימת סרטים, אתם יכולים לכתוב אותו כאן. לדוגמה, נגיד שלא ראיתי את הסרט מיניונס, אז אני אכתוב את זה כאן. בחיפוש, ואז ישר זה מוצא לי רק את סרטי המיניונס. זה יכול להראות גם פרקים בטלוויזיה והמון אטרקציות של, נגיד אם יש סרט שיש לו המון חלקים, זה הכל מתקבל בתוך החיפוש הזה. אז כמו שאתם רואים עכשיו אני על מובי, אני יכול לשנות את זה על TV shows. זה אומר שזה תוכניות טלוויזיה עכשיו, שזה לא סרטים, זה לא דברים ארוכים, זה רק תוכניות טלוויזיה. אני לא ממש מכיר כאן את התוכניות טלוויזיה, כי אף פעם לא השתמשתי בזה כל כך. אני מכיר כאן רק את משפחת סימפסון. אז כן, זה ה-TV shows. ניכנס שוב למובי. ועכשיו, יש לנו כאן שוב את אותו אטרקציות כמו שראינו. אפשר לעבור כאן על כל האטרקציות מההתחלה ועד הסוף, ולדעתי אפשר מאוד ליהנות אם רואים כאן סרטים. זה באיכות ממש טובה. אז בואו ניכנס לדוגמה עכשיו לסרט ונראה לכם איך נפעיל אותו. נכנסים לכאן, לכפתור של הפליי. עכשיו זה קצת מבלבל האזהרה הזאת. רוב האנשים לוחצים על הכפתור הזה, אבל בעצם צריך ללחוץ על קונטיניו שלמטה. אז לוחצים עליו והסרט טוען לכם. כשזה יסיים לטעון, הסרט שלכם יתחיל ואין כל כך מה לעשות ואין כל כך מה ללמוד, פשוט אתה רואה את הסרט וזה סרט ממש טוב. יאללה, עכשיו הבנתם איך להיכנס לסרט. יש עוד המון אפשרויות. כדאי לכם להשתמש בזה בבית ולשחק עם התוכנה קצת, כי יש המון סרטים, רוב הסיכויים שאתם לא מכירים את רוב הסרטים, וזה ממש סרטים הכי טובים שיצאו לאחרונה. אז כן, אני הייתי יונתן. הפעם בפרק אנחנו בלי איתי, בפרק הבא כנראה אני אהיה איתו. אז כן, כמו שכולם אומרים, אסטה לה ויסטה וביי ביי.